ערב טוב, צופים יקרים. הערב נעסוק בסיפור על אהבה וחושך. אני אספר לכם על אהבה, ואתם כבר תראו את החושך לבד. אבל עד שנגיע אליהם, חייבים לעבור דרך כמה סנגורים בכירים, עדים, תובעים, ונאשם אחד יחיד ומיוחד. בתיק 1000 מואשם ראש הממשלה במרמה והפרת אמונים. על פי כתב האישום, מדובר במתנות בשווי מאות אלפי שקלים שקיבל נתניהו, לכאורה, מאיש העסקים ארנון מילצ'ן, שהוא עד התביעה המרכזי נגד נתניהו. עורך דין בועז בן צור, שהיה עורך דינו של מילצ'ן, עבר לאחרונה לייצג את נתניהו בתיק 4000. כמובן שאין בכך שום עבירה, מדובר בפרקטיקה ידועה שבה עובר הסנגור מייצוגו של עד התביעה המרכזי בתיק 1 לייצוגו של אותו נאשם בתיק אחר. ברור שהכל כשר, אבל קצת מסריח. אגב, מי שביקש ממילצ'ן לשחרר את עורך דין בן צור מייצוגו בכדי שיוכל לסייע לנאשם, הוא עד תביעה אחר נגד ראש הממשלה בתיק 2000, המיליארדר לארי אליסון. כאן אנחנו מגיעים לשלב האהבה והגעגוע. על פי עדויות מזכירתו של מילצ'ן, פנה ידידנו בן צור למילצ'ן ואמר לו שהנאשם מתגעגע אליו ושהתקשר אליו. כן, ביבי מתגעגע למילצ'ן אהובו, כי אין בעולם אהבה כמו האהבה של ביבי. למתנות יקרות. ניתן לדמיין את ביבי מזמזם ושר, בא לו הלילה ושקט עכשיו, בא געגוע לשתות, לעשן, מה שעובר בזה יותר ממילים. יש כאן הכל, אבל אין סיגר. ארנון היקר, עוד ניפגש ויהיה לנו טוב, שנינו ביחד, יהיה לנו טוב, אל תדאג ארנון, זה קרוב, קרוב. תאום ושיבוש? חלילה וחס, סתם שיחת אוהבים. אחרי שנים של מתנות, תכשיטים, ארגזי שמפניה יקרים וסיגרים משובחים, הגיעה תקופת יובש, קו ההספקה ממילצ'ן לביבי נותק. השיירות שפרצו בדרך אל העיר מהשפלה לירושלים הותקפו באכזריות על ידי הפורעים מכנופיית שומרי החוק בראשות ליאת בן ארי אל חוסני שנתקע את עורק השמפניה לבלפור. ניתוק צינור השמפניה נעשה באכזריות, חוסר התחשבות והתאמרות בדיירי המעון המתפורר, החיים בדלות ובעוני ונתונים כבר חודשים ארוכים במצור, ללא אספקה סדירה של שמפניה וסיגרים. בחילופי האש הכבדים שהתפתחו בין הצדדים, הפרקליטים לסנגורים, עלו באש מאות סיגרים קובנים בשווי עשרות אלפי שקלים. ארגזים, עמוסי שמפניה ורודה, נופצו ודיממו למוות על הכביש. באבל וואד, לנצח זכורנה את שמותינו, שמות הנאשם והעדים. בן צור אמר בתגובה שהוא ומילצ'ן משוחחים לעתים בענייני דיומא, שזו כמובן הגדרה רחבה. כן, זה אמיתי, לא בדיחה. סנגורו של הנאשם, שהיה קודם סנגורו של עד התביעה המרכזי, משוחח עם הלקוח הקודם שלו. מבולבלים? גם אנחנו. ובלי שום קשר, למשרדו של בן צור הצטרף לאחרונה שותף בכיר, עורך דין אורי קורב, שעמד בראש התביעה נגד אהוד אולמרט, והיה גם האיש שהחל לגבש ולבנות בפרקליטות את תיקי 1000 ו-2000 כנגד נתניהו. עכשיו יושב קורב באותו משרד עם סנגורו של נתניהו, בן צור. כמובן שלקורב אין שום נגיעה, דבר או חצי דבר עם תיקי נתניהו. וכמובן שלא עולה בדעת השותפים לנהל חלילה וחס ולו שיחת רעים בנושא. הם הקימו חומה גבוהה ורחבה שתחצוץ ביניהם, בדומה לחומה הסינית הקיימת בין מנדלבליט לנתניהו. לפעמים הם עולים יחדיו לחומה, משקיפים וצוחקים על הטיפשים שלמטה. ועד שמשפטו של הנאשם מתחדש, מי יודע מתי, בואו ונצא לסיבוב כאן בכיכר סחריר. אזרחי ישראל, אני לא פודל. להגיד לך
ששחיתות זה דבר חמור מאוד. זה לא קורונה שיש לה תרופה ויש לה חיסון. אז בשנים האחרונות מצאו פטנט חדש. גורמים במשטרה ובפרקליטות חברו יחד לעיתוני השמאל כדי לתפור לי תיקים מופרכים והזויים. שקשה להיפטר מ... לפני שנתחיל אני רוצה להציג את חברי הפאנל שלנו השבוע. שני אנשים שמבינים טוב בתקשורת ופוליטיקה. איציק אלרוב ואלדד יניב. ערב טוב. אהלן. אלדד, מה, לא ראינו את התמונה שחזרה על עצמה עם המסכות שכולם עומדים מאחורה והצרה לתקשורת? התחלף קמפיין, תסריט חדש, במאי חדש. מה זה, קמפיין של אהבה? בדיוק ככה, והשחקן הראשי מקבל את התסריט ומתחיל לשחק, ובזה ביבי אלוף. עכשיו אנחנו באהבה, יש לי אהבה והיא תנצח. התחלנו עם השיר, והוא ממשיך, הוא רוקד. הוא all the way, all the way הוא באהבה. בית המשפט דחה היום את הבקשה שלו להוריד את הקטעים המושחרים. עזוב, זה לא מעניין אותו. בזה עורכי הדין יטפלו. מה שעניין אותו בסיבוב הזה, זה להגיע ליום הבחירות בלי שיפתחו ההוכחות. רצוי שלא תהיה אף ישיבת בית משפט. ותהיה ישיבה או לא תהיה? רגע, כבר הייתה אתמול. לא, זה לא היה הוכחות, אתמול זה היה... רגע, הוא סגר את מערכת המשפט, זה פעם שנייה שהוא סוגר את מערכת המשפט, הוא קיווה שהסגירה והסגר השלישי יגרמו לזה שגם המשפט עצמו, ההקרא, תידחה אחרי הבחירות. זה לא הלך, אבל זאת לא המטרה הראשית. יהיה דיון הוכחות לפני הבחירות? לא יהיה דיון הוכחות. לא יהיה דיון הוכחות. לא יהיה דיון, גם אם בית המשפט יקבע, הוא יכניס סעיף כזה וסעיף כזה, וילכו לבג על החומר השחור שלא פתחו וכן פתחו, לא יהיה היום שיעמוד עד לפני הסיבוב הזה של הבחירות, אולי בבחירות החמישיות, ברביעיות לא. יצחק. אני חושב שבסופו של דבר הסיפור של המשפט בבייס של נתניהו הוא די מלכד אותו, צריך להבין, כרגע נתניהו מתמודד מול שני ערוצים, אחד זה הנושא המשפטי והשני זה המשבר הכלכלי, עם כל הכבוד לחיסונים, נכון לעכשיו, והיא ההיענות של אנשים ללכת ולהתחסן בכל המצלמות, יש אותו? מצב שהוא היה רוצה לראות עוד פעם את הקמפיין המשפטי הולך על הראש שלו, ואז הוא יבוא ויאמר הנה שוב פעם, במקום שיפנו לי, יפנו לי את הזמן לנהל את המשבר הלאומי הגדול שנמצא בתולדות מדינת ישראל, מתסכים איתי בכל מיני שטויות של סיגרים ושמפן. ולכן אז לשיטתך הוא צריך לרצות דיון הוכחות לפני הבחירות. יש מצב שהנושא הזה, המשפטי, אם הוא היה חוזר, הוא היה מסיט את הדיון מהמשבר הכלכלי. אתה צריך להבין, אנחנו נמצאים פה בסגר, אנשים קורסים. יש פה אנשים שלמעלה משנה, החנויות שלהם סגורות, אנשים האלה לא יכולים. אנחנו מגיע אחר כך לנושא הזה, אני רוצה להתרכז לא, ולכן הסיטואציה הזאת, עם כל הכבוד לנושא המשפטי, הסיטואציה הזאת היא הסיטואציה הבוערת. לא סתם נתניהו הלך ושם all in את כל המטרות שלו על החיסונים, כי הוא יודע שכשהוא נמדד בתוצאות, שהוא נמדד בתוצאות, הוא מקבל ציון נכשל. איפה הוא יכול להצליח? בהבטחות, ולשם הוא לוקח. אתה מסכים עם מה שאומר יצחק, שבעצם התמונות האלה בבית המשפט משרתות אותו? תלוי איזה תמונות. התמונות האלה שהוא יושב על הכיסא, בודד, גלמוד, מחכה לשופטים, מגיע בזמן, מעורר אמפתיה כאחד האדם, זה בוודאי. אתמול היה לו יום בהצטיינות. השחקן קיבל תעודת הצטיינות מהבמאי, אבל... הוא הצליח להרתיע את מערכת המשפט לדעתך? אני לא חושב שהוא רוצה להרתיע, הוא רוצה לחבק אותם. מה זאת אומרת? הוא הצליח להרתיע את שומרי הסף. מי מוציא את הסיפורים על אליעד בן ארי, ואיפה היא גרה, ומי הוריד את העמוד בבית, ומי בנה את הפרגולה, ואיפה הבן של המשרת, או לא, מה זאת אומרת? ברגע הזה הוא ממוקד מטרה שלא יהיה דיון הוכחות. כי מה יעשה דיון הוכחות? דיון הוכחות זה לא הדיון הזה שהוא יושב על הכיסא. בדיון הוכחות תזכרו מה היה בטלנסקי. איך ביום אחד, כשעם ישראל שמע בעדות מוקדמת, שאהוד אולמרט מקבל מעטפות, איך ביום אחד התמוטטה המנהיגות שלו. זה יקרה אותו דבר עם נתניהו. ברגע ש... ככה אתה מאמין? כן. ברגע שיגיע אילן ישוע, העד הראשון, עד ראשון שנמצא בחקירה של התביעה, הוא עוד לא בחקירה נגדית. נתניהו עושה ככה. הוא לא עושה שום ככה. כשמגיע אילן ישוע... הוא לא עושה ככה. הוא רודף אותו, הוא רודף את נתניהו, הוא שייך לשמאל. ה-SMS'ים ידברו בעד עצמם, ההקלטות, ה-SMS'ים של יאיר. שמעו אותם במקור, שמעו אותם בכל הערוצי תקשורת. הוא מנסה להלך אימים על מערכת המשפט. יום שלם שאתה שומע את זה, זה דרמה גדולה. הוא מנסה להלך אימים על מערכת המשפט? מנסה, הוא די הצליח לדעתי. אתה רואה פה את השופטים הולכים על תבנית ביצים ובטוחים שכל דבר קטן שלהם. אגב, גם אתמול, אתה שומע קמפיין במשך חודש על איך התנהלה ואיך נפתחו החקירות, ופתאום עכשיו כל השופטים, כל מה שהם רוצים לייצג כלפי חוץ, זה שהם באמת דנים בטיעונים של ראש הממשלה, כשכולם יודעים שמדובר בפינץ ובכלל לא שווה התייחסות, ואתה שומע את השופטים מוצאים ציטוטים. זה הוכחה, זאת הוכחה לכך שהשופטים היום
נמצאים בתוך מכבש לחצים מאוד מאוד גדול, והדבר הזה בסופו של דבר, והדבר הזה בסופו של דבר יכול להשפיע גם על ההחלטות שלהם. כעת נעבור לדבר על הסאגה הבלתי נגמרת של הסגר, והפעם הבלגן שחוגג במערכת החינוך. נמצאים כל כך הרבה זמן בתוך האירוע הזה, ושימו לב, הייתי פה לפני מספר חודשים גם, רגע לפני שיצאנו מהסגר, ולא הייתה תוכנית. זה ממש לא חזרה לשגרה, זה ההפך מחזרה לשגרה. זה לא תחושה של מחשבה והכנה לפתיחת התקופה הנוראית הזאת שלא עומדת להיגמר. יש לנו אישור לפתוח במתכונת טייק-אווי. את כל זה לטייק-אווי? אין לי מושג איך אני יכול למכור נעליים בטייק-אווי. צריכים לעשות תוכנית אחרת, משהו יותר חכם, אבל הממשלה שלנו לא נראה לי שהיא כל כך מוצלחת. איציק, נושא שרצית לדבר עליו? קודם כל, כל מה שקשור לכלכלה אני רוצה לדבר עליו, כי זה דבר שנמצא בליבי כבר הרבה מאוד שנים בנושא של פרנסה, והדבר הזה שאנחנו חווים אותו בשנה האחרונה, זו טרגדיה. צריך להבין, אנשים איבדו את המכנסיים במשבר הזה כתוצאה מניהול כושל. עזוב, קורונה קרתה בכל העולם. יש מדינות שהצליחו להתגבר ולתת לאזרחים שלהם אופק, ויש מדינות שנכשלו. וכאן עוד פעם, אני מדבר עכשיו שאנחנו חוזרים לשיח הקודם שלנו. אם אתה מתעסק עוד פעם בנושא המשפטי, נתניהו קיבל חיסון למשפט. הרבה לפני שהגיעו החיזונים של פייזר, חיסן את התודעה הציבורית, בא ואמר, רודפים אותי, רודפים אותי, רודפים אותי, אחרי 20 פעם שאתה אומר את זה, ושכל השופרות שלך בתקשורת מעדדים את זה, יש בייס שמאמין שרודפים אותו. דרך אגב, הכלכלה והחינוך שלובים זה בזה, כי אם הילדים נמצאים בבית, הורים לא יכולים לצאת לעבוד. וזה בדיוק הסיפור. ברגע שאתה מדבר על מערכת החינוך, וברגע שאתה מדבר על הכלכלה, ואתה מדבר לאנשים בגובה העיניים ומתחבר למצוקות שלהם, את האנשים לא מעניין אילן ישועה, ולא מעניין התוכניות של רביב דרוקר מבחינת מה שקרה שם והסמסים שהוא מורה מדבר אליהם, האם הם גומרים את החודש, כן או לא. האם יש להם מאיפה לשלם את המשכנתה, כן או לא. ברגע שלא, ואתה שם את זה בפרונט, ואתה אומר, עזבו אתכם עכשיו מכל השטויות שהוא התעסק איתם, עזבו, השחיתות הזאת עולה לכם בחיים, עולה לכם בכלכלה, עולה לכם בבריאות, ואת הדבר הזה צריך להציג פעם אחר פעם אחר פעם, כשאנשים ידעו שיש אלטרנטיבה, שיש מסלול אחר, שיכול לתת להם אופק, שם המנדטים של נתניהו יצנחו, אבל כולם מתעסקים במשפט. אלדד. יש פה שתי מדינות. יש פה מדינה אחת שמבחינתה לא יצאה לחופש מערכת החינוך. מערכת החינוך חיה, מתפקדת, בועטת, כולם הולכים ללמוד. אתה מדבר האוטונומיה בבני ברק. זה לא אוטונומיה, זה שתי מדינות. זה, כשאתה אומר החינוך, אנשים לא לומדים. מי זה אנשים שלא לומדים? החרדים לומדים. הם עשו חלקם. הם עשו אצבע משולשת, אני לא יודע מי זה חלקם. אני אשמח לשמוע מי החרדים שלא לומדים. בעצם הם הכריזו על מרד אזרחי. הם החליטו על מרי אזרחי. אולי החילונים, אולי החילונים. הם שנהגו בטיפשות, והחרדים נהגו בחוכמה. החילונים צריכים ללמוד מזה שיעור. כי אנחנו לא נוכל כל היום להפעיל נגדם כוח, לא רק בגלל שנתניהו צריך אותם לקואליציה שלו, גם גדעון סער יצריך אותם לקואליציה שלו, וגם יאיר לפיד יצריך אותם לקואליציה שלו. הדרך היחידה היא לייצר בישראל פדרציה. זה לא רחוק, זה לא בשמיים. תהיה אוטונומיה חילונית שהליבה שלה תהיה בתל אביב, ותהיה אוטונומיה חרדית, והפדרציה תנהל את ענייני החוץ והביטחון. זה קורה בבלגיה, אין שום סיבה שזה לא יקרה בישראל. כלומר, אנחנו ניסינו ליצור בכוח סולידריות. הסולידריות הזאת מייצרת שנאה, כי הם בחיים לא היו מוכנים. לא להתגייס ולא ללכת לעבור. אתה בעצם בא ואומר, בוא נפרק את המדינה. לא. אני אומר, בוא נחבר את המדינה. איך נחבר את המדינה? כי המדינה היום היא מפורקת לחלוטין. אתה מדבר קונפדרציה. המדינה מפורקת לחלוטין. מי שראה את הסדרה של יאיר שר, כי ראה של החרדים יש מה. כי אין כאן מנהיג מאחד, כי אין כאן מנהיג שמחבר. כן, לא מנהיג שמחבר. הם לא הולכים. אפשר, אלדד, אני אגיד לך, הסיפור כרגע זה... מי ילך ללמוד? מי ילך לצבא? מי ישלם מיסים? הסיפור האמיתי הוא היום הסיטואציה שבה אנשים חושבים שנתניהו מחזיק את החרדים ולא מבינים שהחרדים הם אלה שמחזיקים את נתניהו, וזה הכל סובב סביב המשפט שלו. ברגע שיש לך את אותו מכבש לחצים שאתה יכול להפעיל על נתניהו, הרי נתניהו מפחד אפילו מאורלי לוי, אז מגפני הוא לא יפחד. אבל מה, אתה תגרום לגפני לשלוח את האנשים לצבא, לשלם מיסים, ללכת לעבוד? ברגע שאתה מצליח לייצר קואליציה שלא נשענת על זה שהנאשם בפלילים חייב את אותו בייס שיסתובב סביבו והוא צריך לרצות. איך אתה עושה את זה? כי בשנייה שנתניהו זז, אבל נתניהו לא זז.
אמרתי, הוא מתכנן... אז תשכנע את הציבור. אתה נכשל ואתה אומר, אם אני לא מצליח, אז אני אפרק את המדינה. אבל הם ארבע שנים לא היו בממשלה, יער לפיד זרק אותם מהממשלה. הם לא התגייסו, לא הלכו לעבוד, לא שילמו מיסים. הם חיכו בסבלנות. קודם כל כן משלמים מיסים, וכן אנשים מתחברים לתוך החברה הישראלית, ויש הרבה מאוד אזרחים חרדים שרוצים לראות אופק במדינה, והחשיבות של הדבר שלנו זה לחבר אותם. צריך לקרב אותם בזה שאנחנו צריכים לחיות איתם חיים משותפים. הסטטוס קוו לא, הם רוצים לחיות איתך. רובם הצעירים, אנשים בני גילי, רוצים לחיות כמו הישראלים, אנשים אחרים לא עובדים. עזוב, זאת האמת, צריך להגיד אותה. עכשיו נעבור לדבר על המפלגות שצפויות להיות על גבול אחוז החסימה בבחירות הקרובות. קודם כל, שתעמוד על הרגליים, תעבור את אחוז החסימה בזכות עצמה. אני לא מסיים עם 8 מנדטים, אני מסיים עם 80. הוא אחת המפלגות עם הכי הרבה השפעה על החברה הישראלית 30 שנה כבר. אלדד, כמה קולות יזרקו כאן לפח? אני מקווה מאוד שלא. אני מקווה שכמו, איך לא? שכמו שלקראת הרשמת וסגירת... יש פה 5 מפלגות שלא עוברות אחוז החסימה. אז אני מקווה שכמו שלקראת סגירת הרשימות בוועדת הבחירות, אנשים פרשו מרצונם, הבינו שהאחריות גוברת, אני מקווה שלקראת יום הבחירות, אנשים יבינו שהאחריות גוברת, זה ליחה בני יפרוש? גנץ. למה לא? הוא אמר בהתחלה שהוא לא יזרוק קולות. אני מקווה... שאם הוא לא, אם הוא יעבור, אהלן וסהלן, אני מאחל לו לעבור. אתה לא פרשת כמיטב זיכרוני. אז אני מייעץ לכל אחד, לא לחזור על הטעות שלי, שחושב שאם אתה לא עובר שבוע לפני הבחירות, זה יסתדר בקלפי. אני אומר לכולם, תלמדו מהטעות שלי, זה לא מסתדר. אם אתה לא עובר את אחוז החסימה שבוע קודם, לפרוש. למי אתה קורא לפרוש? כל מי. זליחה? לא. גנץ? לא. אני מאחל לזליחה... הוא קורא לכולם חוץ מאשר לסמוטריץ', הוא רוצה שירוץ עד הסוף. לא, אני מאחל לכולם עד יום הבחירות לעבור את אחוז החסימה. מה זה עד יום הבחירות? אתה אומר שצריך לסגור את זה שבועיים קודם, אי אפשר היום קודם. לא, אפשר שבוע וגם 4 ימים קודם להודיע לוועדת הבחירות אם הוציאה את הפתק שלך, באלרט הזה שכל המדינה נמצאת, כולם ידעו שהפתק כבר לא קיים. אני מאחל לכולם לנהל עכשיו מערכת בחירות אמיתית, להציג את הנושאים, להתקוטט על הנושאים, יהיו עימותים, יכולות לגרות הרבה הפתעות, אבל אם שבוע לפני... מי לא יעבור שבוע לפני? אתה מה יכול להאריך? אני חושב שמי שהיום לא עובר, קשה לו מאוד יהיה להעביר. באמת שאי אפשר לדעת עדיין מי יעבור ומי לא יעבור, אבל אתה יכול לדעת למי יש אתגרים, ואתה רואה כרגע את מרץ ואת מפלגת העבודה, בסך הכל חיים סביב אותו בייס, ואם הם לא יצליחו לייצר שם איזשהו בידול בקמפיין שלהם. שתיהן עוברות? אחת מהן בוודאי תעבור. לא, אני מדבר על שתיהן, מרץ ומפלגת העבודה. שוב, אחת מהן בוודאי תעבור, ויש סכנה שאחת מהן לא תעבור. מי תעבור ומי לא יעבור? תראה, בסופו של דבר, כרגע מרב מיכאלי, הפנים החדשות של המפלגה של הבחירות הללו, אין מפלגה חדשה שתודה כמו כחול לבן שהגיעה משום מקום וסחפה את כל הציבור, זה לא קיים, ולכן מרב מיכאלי הולכת כנראה ליהנות מזה, אם היא תעשה כמובן קמפיין כמו שצריך, אז היא תמשיך ליהנות מהגלים של החדשים של הבחירה שלה. לצד זה יש את מרץ, כרגע נמצאת בבעיה, אתה רואה שהם נעלמו מהוואקום, על נושא דת ומדינה הם לא משתלטים, לקח את זה ליברמן, על נושא הכיבוש הוא לא רלוונטי. לא, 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 אני לא חושב שהם יכולים לעשות את זה לעצמם, כי יש להם את הבייס שלהם, אני לא חושב שהם יתנהלו בצורה כזאת. מה עם בני גנץ וזליחה? בני גנץ זה התעלומה הכי גדולה, בעיניי זה, אתה יודע, אלדד בא ואמר, אל תלמדו מהטעות שלי ואל תעשו את זה, ובני גנץ יודע שהוא לא יעבור. פשוט יש לו שם מיליוני שקלים שהוא צריך לבזבז אותם. אני מקווה שהוא יקבל את האחריות בישורת האחרונה ויפרוש כדי שלפחות ייהנה מהכסף, אבל לא יהרוס לנו את הדמוקרטיה. אני חושב שההגשה שהגדירו את זה יפה בשלוש מילים. מתחיל קומי, באמצע דרמה, נגמר טרגי. זה הסיפור של גנץ, אני חושב. כן, אבל אני חושב שאני מקווה שברגע האחרון הוא יהיה מספיק חכם. אם הוא רואה שהוא לא עובר את אחוז החסימה, עזרת מה שאתה יכול בתקופת הבחירות שנתניהו לא ישתולל. הוא מפנטז להיות חבר כנסת בנובמבר 21. הוא עוד מפנטז, הוא יחליף את נתניהו. די, את בלפור אתה תראה רק אם יהיה לך חבר שיחליף את נתניהו שם. די, אתה לא תראה את בלפור. דפדף. לא תהיה ראש ממשלה. סמוטריץ' עובר את אחוז החסימה. אני מקווה, כמו שאיציק אמר, שסמוטריץ' ירוץ עד הסוף ולא יעבור את אחוז החסימה. ומנסור עבאס? נראה לי שרק ביבי רוצה שהוא יעבור את אחוז החסימה. כי זה... למרות שזה ווין-ווין. כן, אבל עדיין 4 מנדטים בפנים. שים לב לנקודה, אני דווקא לוקח מפה איזשהו שינוי כיוון ומדבר שוב פעם על נתניהו. תראה איך נתניהו מצליח לייצר ברית עם כל הפלגים בחברה הישראלית, חוץ מאשר השמאלנים אגב. ערבים, חרדים, כולם. ואחת הבעיות של השמאל זה אנחנו לא רוצים את החרדים, אנחנו לא רוצים את ליברמן, אנחנו לא רוצים את הערבים, זה מספיק, זה לא מספיק. בסופו של דבר, בשביל לייצר קואליציה במדינת ישראל, אתה צריך להתפרק.
מתפשר. נכון, ואם אתה לא מתפשר, מישהו אחר מתפשר ולוקח לך את השלטון. נתניהו יצר קואליציות של הקיצוניים, רק עם הקיצוניים. אבל הוא, אבל הוא נשאר, מה זה משנה, איך הוא בבלפור? אתם בוחנים את נתניהו כאילו הוא רוצה להקים קואליציה. הוא רוצה 61 לברוח מהמשפט, זה מה שמעניין אותו. עוד לפני שהיה משפט, אכפת לו עבאס, אכפת לו כהנה, זה לא מעניין אותו. עוד לפני שהיה משפט, הוא הצליח לייצר את הקואליציות האלה. 61 לא חשוב. הצד שכנגד נכשל. טוב, עכשיו אנחנו נעבור לנושא העצוב של השבוע, שהיה אלימות ורצח כנגד נשים, הרצח של דיאנה רז. אני? אני בחיים לא מרים עליה יד. מילה אחת שלי היא מבינה. אני החבר הכי טוב שלה. תכלס, החבר היחיד שלה. למה היא צריכה עוד חברים? יש לה אותי. כמו נשים אחרות שסובלות מאלימות במשפחה, לא היה כתוב לה על המצח שבגיל 35 יפרוץ בינה ובין בעלה ויכוח שאחריו יירה בה למוות עם האקדח שקיבל מהמשטרה וישאיר 4 ילדים יתומים. איציק, אלימות נגד נשים, הרצח המזעזע הזה, הוא מזעזע בגלל שמדובר כביכול על אנשים נורמטיביים, או אדם שהוא נורמטיבי, הוא נורמטיבי פלוס, שהוא שוטר. מה שהכי מטריד אותי זה זה שאנחנו נמצאים בקואליציה שהיא קצת מתחרפנת ברמה של הניסיון לנסות לחכות את מה שקורה בארצות הברית, ואתה שומע את אוחנה, ואתה שמעת בעבר את ארדן לעשות רפורמות, להכניס עוד כלי נשק, והדברים האלה בסופו של דבר אורגים. וכשבן אדם מקבל את החרפון הזה, אני רוצה שלא יהיה לידו כלי נשק. אבל הוא שוטר. אני רוצה, הוא שוטר למען השם. שישאיר את הנשק שלו במשטרה כשהוא מסיים את היום שלו. בסופו של דבר, ושיש פיגוע מתחת לבית שלו, אני שמח באיזשהו מקום שהנושא הזה הגיע לשיח הציבורי, אבל אנחנו צריכים גם להודות. החברה הערבית, יש שם רצח המוני של נשים במשך שנים, נכון. והוא הושתק והוא עלם, כי למה? זה לא נכון. מהקונצנזוס, זה לא משלנו, זה החצר האחורית של מדינת ישראל. נכון. אני מקווה שלפחות בזכות הטרגדיות האלה, אנחנו נצליח לדבר על המחנה המשותף הזה, ובאמת למגר את התופעה המכוערת והנוראית הזאת. אלדד. אחד מהדברים הכי נוראים שמתרחשים בפוליטיקה הישראלית, זה שלא מדברים על נושאים. זה רצח שזעזע אותנו יום אחד, אנחנו מדברים על זה כי אנחנו תוכנית שבועית, זה כמו שדיברנו על מיכל סלע, זה מזעזע אותך, אתה מסתכל על התמונות בפייסבוק, אתה שומע את אותם סיפורים שאף אחד לא ידע. אבל מה אנחנו יכולים לעשות שבוע אחרי זה? זה ברור. אנחנו לא יכולים לעשות, אנחנו מדברים על זה, אנחנו מדברים על זה, אנחנו כותבים על זה, אנחנו מציפים את הבעיה. עכשיו אתה במערכת בחירות, היית מצפה שאחת המפלגות תרים את הדגל, תרים את הדגל ותגיד, הרי כל מפלגה עכשיו אומרת מה התנאים שלה לכניסה לקואליציה הבית. כולם שואלים, את תשבי במפלגה עם שר, את תשבי בממשלה עם זה, את תשבי, שואלים את רבי חיילי, שואלים אחרים. יש גם חברות כנסת נשים, יש חברי כנסת גברים פמיניסטים. מה הפתרון של רצח ואלימות כנגד נשים? תודיעו שהממשלה הבאה ב-30 יום הראשונים שלה, מאשרת תוכנית לאומית למלחמה במכת המדינה הזאת. איזה ממשלה זאת? הממשלה שסינדלה תוכנית כזאת. אני לא יודע מה סינדל. אני מאמין במשפט שאמר ביידן כשהוא נעשה את נאום ההשבעה שלו. חברים, דברים משתנים. דברים משתנים. אפשר לשנות מציאות. אתה רואה מפלגה שמרימה את הדגל הזה? כן. אם אחת המפלגות הייתה מרימה... מי תרים את הדגל הזה? מרץ יכולה להרים את זה, מפלגת העבודה החדשה יכולה להרים את זה. למה לא יכולה להרים את זה מפלגת ימין? הלוואי. הלוואי, אני לא מאמין למה בזה, לא כי אני חושב שמרימים את נושא המשפט ואת המאבק במערכת המשפט. למה לא יכול להרים את זה? הלוואי ותהיה מפלגת הציבור. הם פוליטיקאים והם מנסים למשוך קולות, והנושא של זכויות אדם נמצא יותר מעניין את השמאל מאשר את הימין. כאילו זה חישוב קר פוליטי. אני לא מצליח להבין למה אנשים נמצאות במעון לנשים מוכות, ולא יש מעון לגברים מכים. מסכים איתך ב-100%, מסכים איתך ב-100%. למה הם צריכים להסתתר? הם וילדיהם, למה הם צריכים להסתתר? עבריינים סגורים ואנשים הנורמליים. יש דרך להכין תוכנית לאומית תוך חודש ימים, טובי המומחים, גדולי המומחים, אפשר לטפל בזה כמכת מדינה, אפשר להגדיל את העונשים בצורה לא פרופורציונלית. נתניהו אמר שצריך לטפל בזה. בסדר, נתניהו אמר שצריך לטפל בזה. תן לו עוד 10 שנים בתפקיד. נתניהו מינה את כחלון למנכ״ל מינהל מקרקעי ישראל, והכל נתניהו אמר, הכל בסדר. צריך לעשות את זה, וזה התפקיד של המפלגות הקטנות, להוביל סדר יום. יש להם זכות להוביל את הסדר יום הזה ולהגיד, בלי התנאי הזה אנחנו לא נכנסות לממשלה. זהו. וזה יקרה. איציק, משפט שלך?
אני מקווה שהדבר הזה בסופו של דבר יעורר את המודעות לנושא הזה, ובאמת צריך להבין שהממשלה הזאת הפילה תוכנית שעליה אלדד נדבר. הייתה ועדה שעבדה והגישה תוכנית, והממשלה הזאת הפילה, ואתה יודע מה, אחרי המקרה הנוראי הזה, מה הם הלכו ורצו לכתוב בפייסבוק שלהם? אוי ואבוי, איך לא התרענו לפני שזה קרה, וצריך לטפל בזה. אתם אלה שהכשלתם את התוכניות הללו. וכעת נעבור לנושא האחרון שלנו לערב, האימות החזיתי בחדשות 13, בין ברוך קרא לאבישי בן חיים. כאן 200 תמונות משפילות, איומות, באמת הצלחה אדירה של האליטה להביא את ראש ממשלת ישראל, להביא את מי ששולה דיברה עליו יפה וניסתה להסביר, מי שהוא סמל לאומי. דברים שאתה אומר עכשיו זה לא דעה, זה שקר. חשוב לומר את הדברים. כשאתה בא ואתה אומר שהאליטה מספר אחד סימנה וקבעה אותו כיעד מספר אחד, זה... רגע, סליחה. זה שקרים. ברגע שאמר נתניהו מושם, זה כאילו מאשימים גם את סבתא ג'ורג'ט, ועוד תוקעים לסמכתה בתוך הפרצוף. אותה סבתא ג'ורג'ט חמה ואותנטית. הדברים האלה באמת, אני אומר באהבה גדולה, אני אומר מתוך רצון לקרב את העם ולאחד את השורות, חס וחלילה, לא מתוך ביקורת. אלדד, קשה שלא לצחוק מהחיקוי של יניב ביטון. קשה שלא לצחוק, אבל אני חושב שאנחנו בעיקר אנשים ליברליים. הרבה מאוד זמן זלזלו במה שנקרא פייק ניוז, ובשופרות. וחשוב שזה דחקה, שזה שופרות, זה, בוא נצחק עליהם בטוויטר. זה לא ככה. ברגע שיש רשתות חברתיות, ויש את האייפון הזה, זה וירוס בדמוקרטיה. כי 74 מיליון אמריקאים מאמינים עד לרגע זה, שגנבו לטראמפ את הבחירות, ואם הוא יקרא להם עוד פעם, הם יעלו עוד פעם על הקונגרס. הפעם הם גם ישרפו אותו. זה יקרה גם במדינת ישראל. צריך להשתיק שקרים, לא לאפשר באולפנים, מותר לך להביע איזה דעה שאתה רוצה, אבל אסור לך להגיד שהיום הוא לילה והלילה הוא יום. כשאתה אומר את זה כעובדה, צריך להשתיק אותך, כי אנשים רואים את זה ומאמינים לך. הוא יגיד לך שהוא מאמין בזה שישראל הראשונה, הפריבילגית, ההגמונית וכל הקשקושים האלה, מקפחת ופוגעת בישראל השנייה שנתניהו, הוא נציגה. זו דעה, אבל שהוא לא יעז להגיד באולפן שמדינת ישראל סימנה את נתניהו כיד מספר אחד של המשטרה. מה זה הקשקוש הזה? לא חקרו את אולמרט, לא חקרו את אירזון, לא הכניסו לכלא את אמא של בר רפאלי, כל האנשים האלה הכנסו לכלא, הרב מצגר נכנס לכלא, חוקרים את כל מי שצריך, וחקרו את נתניהו כי היה צריך, והעמידו אותו לדין כי היה צריך, והוא קיבל הנחות סלב יותר מכל אדם אחר. כל בן אדם כמו נתניהו נאשם בפלילים, שמעז, אני שמעתי שגליקמן דיווח שנתניהו ניסה להשיג את מילצ'ן, לא רק הפעיל את הדש עם שיר, לא שיבוש, את הדש עם שיר דרך העורך דין אם שלו. אם היה עושה את זה בוזגלו, אם היה עושה את זה בוזגלו, אם היה עושה את זה אתה, אני או איציק, תאמין לי המשטרה דופקת בדלת, עוצרת אותך ומיד נפתחת חקירה. אפרופו השיחה שלנו על האם הוא מקבל הנחות סלב כתוצאה מהפעלת הלחץ שלו על מערכת המשפט, אבל בסופו של דבר, וכאן החטא הגדול של אבישי בן חיים. נתניהו נתפס בצורה אותנטית כמנהיג של ישראל השנייה. אממה, הוא שחקן. הוא נכנס לתוך הנעליים של השחקן, והוא משחק משחק בקמפיין ציני, קר ומחושב. למה? כי הוא ראה את אולמרט. אולמרט שבועיים לפני המלצות המשטרה, כל השותפים הפוליטיים שלו התנערו ממנו. איציק, אני חולק עליך. הסיפור האמיתי של נתניהו זה שהוא בא ואומר, לא אותי הם רודפים, אתכם את רודפים. סליחה, אדוני, אף אחד מהבוחרים שלך לא לקח שוחד, לא נאשם בהפרת אמונים, ואין לו שום קשר לכל הטובות הנאה שהוא לקח. אמת, אמת, אבל הוא מצליח בזה כי הוא שולט באמצעי התקשורת, מאחורי מסך האשן שהתקשורת רודפת אותי. ובזה, הוא שולט באמצעי התקשורת. ובזה, בבוקים האלה ששולחים לך. מיינסטרים. נכון, הוא שולט ומעביר הנדסת תודעה מהבוקר עד הלילה. נכון, אתה שומע על מסע הרדיפה, רודפים אותי בגלל הדעות שלי, שאני שומע על מדינת ישראל ועל עם ישראל, לא חלק בגלל שאני מושחת. אבל איך הוא הפך להיות נציג של ישראל השנייה? הרי זה 180 מעלות. כי כולם התנערו מהם, והוא הלך ויצר איתם ברית. השמאל הרבה... זה הסיפור. איך אתם מפרקים את הספין הזה? תפרקו לי את הספין הזה. את מה? שנתניהו הוא נציג ישראל השנייה. קודם כל, אתה מפסיק את היכולת להפיץ שקרים באולפנים וברשתות החברתיות. הוא שולט ברשתות ובאולפנים, לא אתה. אתה משתיק אנשים בדיוק מה שקרה עם אבישי בן חיים. דעות לא משתיקים, שקרנים שמפיצים עובדות שקריות בטלוויזיה, צריך להשתיק אותם מול פנים. אני אגיד לך על זה. אתה יודע מי הסיכה בבלון הנפוח הזה?
אנשים כמו יניב ביטון, אנשים כמו סמי פרץ, אנשים כמוני, אתה לא תספר לי שנתניהו הוא נציג אותנטי של ישראל השנייה, נכון. כי עם כל הכבוד אבל, לישראל אבל השנייה אבל יש לך, אינטגריטי, ולישראל השנייה, לישראל השנייה יש כבוד נכון, לאמת, נכון. יש לה כבוד לבית המשפט, והניסיון כרגע לצייר אותך ולהשתמש בצורה צינית ומכוערת באותם אנשים, באותם המצוקות שלהם, ולומר שהם אלה שאותם רודפת מערכת המשפט, תתבייש לך. דרך אגב, אני לא הבנתי מה עושה אבישי בן חיים בפאנל שמדבר על המשפט, הוא פרשן לענייני חרדים. אבל מפה מתחיל העניין. ברגע שאתה מאפשר מגפונים עוצמתיים להפצת השקרים האלה, ואתה הופך אותם לגיטימיים בכל האולפנים, נתניהו יכול לשלוט. תוציא את השטקר הזה מהקיר, תוציא את היכולת של נתניהו להפיץ את השקרים, תחסום אותו בפייסבוק כמו שחסמו את טראמפ, תוריד אותו מהטוויטר, אתה תראה שברגע אחד, אתה שומע מדי, את טראמפ, אין דד, את טראמפ מדי. אתה שומע, אין טראמפ, אין טראמפ, לא שומעים אותו, הוא פתאום לא מצייץ, הוא לא קיים נכון, בעולם. כל אותם תאגידים כבר יצרו איתו בריתים. משפט אחרון על אבישי בן חיים. אני מתחנן שתאמינו במשפט של ביידן, רבותיי, דברים משתנים, תאמינו בזה, אל תפסיקו להילחם. זה בדמוקרטיה חזקה ולא בדמוקרטיה נסוגה. אני רק אומר משפט אחד על אבישי בן חיים, אני חושב שהדבר הכי חמור בעניין הזה, שאומר את הכל במתק שפתיים, בחיוך, ומפיץ שנאה אדירה, ותוקע טריז, תוקע טריז, בלאו הכי הרי המדינה הזו מפולגת, ומסית. טוב, הזמן שלנו נגמר. היה כיף. תודה. תודה. תודה רבה שהייתם איתנו כאן בכיגר סחיר. תודה לחברי הפאנל שלנו, אלדד יניב ואיציק אלרוב. תודה גם לכם, צופי דמוקרט TV. אנחנו נתראה פה שוב בשבוע הבא, ביום שלישי, בשעה 19:00, אחרי המהדורה המרכזית, ועד אז, היזהרו מסחרירים.